בוקר טוב לכל המאזינים. אני שמח לפתוח היום שרשרת חדשה, שרשרת של הגיבור, הגיבורה, שנותנים לנו, לכולנו, השראה, אומץ, וכיצד עוברים משיקום לצמיחה. אז היום, המרואיין הראשון, איש מופלא בשם רזיאל ברבי, שהוא המ"פ של סיירת גבעתי, והפך בחצי שנה האחרונה לממש חבר שאני ממש אוהב אותו ללא תנאי. רזי, בוקר טוב. היי אלי, בוקר טוב. אהלן, רזי, שלום אנחנו מאזינים. נפתח ישר בהיכרות. תספר למאזינים, מאיפה אתה מגיע? בן 30 שש. כבר בן 36, הוא התחיל את המלחמה בן 34 לדעתי. מהנדס, ספר קצת על המשפחה, על עצמך. טוב, אלי, אז ככה, פתיח מאוד מרגש. אני רזי, בן 36, ממושב ניר גלים ליד אשדוד. במקצוע שלי אני יזם, מהנדס, מתעסק בכל תחום בענף הבנייה. אבא לשלוש בנים ונשוי לצליל. אה, בכובע הצבאי שלי אני מ"פ במילואים בסיירת גבעתי. זהו, זה ככה טייטלים בגדול. אז רזי, אולי תספר למאזינים שלנו, איך תפס אותך השביעי באוקטובר בבוקר? מה קרה שם? האמת שזה סיפור קצת מעניין, והאמת אולי גם קצת ממחיש את הפער העצום שכולנו חווינו כמדינה בשביעי לאוקטובר, את ההפתעה הגדולה הזאת. בשישי לאוקטובר אני נמצא בצפון הארץ, במלון שנקרא חוף גיא על שפת הכינרת, בכנס, כנס מפקדים במילואים של פיקוד דרום. בעצם כל המפקדים בכירים של פיקוד דרום נמצאים במלון הזה בסוף השבוע הזה, ואנחנו מתחילים אותו בשישי לאוקטובר, וככה פוגשים את כולם, רואים את כל האנשים, גם מפקדים מהיחידה שלנו מגיעים, אוכלים ארוחה משותפת בערב שבת, וגם לפני השבת פוגשים גם מפקדים בכירים בצה"ל. אווירה מאוד נעימה, אווירה מאוד טובה, אווירה של חופש, אווירה של חופשה. ובעצם בשביעי לאוקטובר, באזור 6:30, 6:40 בבוקר, אני מקבל טלפון, מפקד היחידה שלי, ואומר לי שיש מלחמה וצריך להגיע. ואני ככה תופס את עצמי לא כל כך מבין, ואני אומר לו, אחי, איזה מלחמה? כאילו, כל המפקדים פה, אנחנו בחופשה, על מה אתה מדבר? כל המפקדים הבכירים של צה"ל היו פה אתמול. וככה אני יוצא ממש כמו מתוך סרט, אני יוצא לחדר במסדרון הזה במלון, ואני רואה מימיני ומשמאלי שכל המסדרון מלא מפקדים עם בוקסרים, מדברים בטלפון. אני מבין שזה אירוע שהוא אמיתי. מצלצל חזרה לאנשים שלי ואומר להם, חבר'ה, מלחמה, תגיעו. ובעצם בצורה די מדהימה, שיירה של כ-300 רכבים יוצאים מהמלון לדרום הארץ, כל אחד ליחידה שלו ולמקום ששם הוא צריך להתכנס. אני חושב שהפער הזה די ממחיש את ההפתעה הזו שכולנו חווינו בשביעי לאוקטובר, מרגע להיות על שפת הכינרת, בבגד ים, עם המפקדים שאתה כל כך אוהב, ומעביר איתם שירות כל כך משמעותי, כל כך הרבה זמן, וברגע אחד טלפון ונכנסים למציאות אחרת, למציאות חדשה. אז אני מבין שאף אחד לא הכין אותך כמפקד ואת החיילים שלך למין אירוע אלים כזה של לחימה, של הסתערות, של לוחמי נוח'בה לתוך קיבוצים, אה, לקחת ולבזוז את הקיבוצים ולבזוז את הנפשות של האנשים בקיבוצים ולהעלות אותם על טנדרים לעזה, או לחמר במאות אנשים ממסיבת אקסטזי
ברעים ומובילים אותם ברגל לעזה, כולם נתפסו עם התחתונים למטה. אז מה אתם עושים דבר ראשון, שאתם מגיעים לאירוע עצמו? איך אתה עם החיילים שלך מתארגן ללחימה? אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים שקורים לי בהבנה הזו שאנחנו באמת נמצאים במרחב חדש, זה הנסיעה שלי. ביום שבת בבוקר, ב7 בבוקר, בדרך לדרום, למחסני החירום שלנו, שאני כבר מקפיץ את כל הכוחות. אני חושב שבנקודה הזו אני אה, ככה מסביר לעצמי ש, שאני הולך לפגוש משהו שכנראה לא פגשתי. עצם ההפתעה כל כך גדולה, והפער המאוד גדול שפגשתי אותו רגע לפני זה, מביא אותי להבנה שאני צריך להיות מאוד אותנטי. זאת אומרת, אני נכנס למרחב זמן עכשיו, שאני לא כל כך יודע לאן אני נכנס, כמפקד וגם כאדם. ואני חייב להיות אותנטי, זאת אומרת, אני חייב להיות אותנטי כלפיי, כלפי עצמי וכלפי האנשים שלי, ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. הדבר השני שאני ככה מאבד אותו תוך כדי זה שאנחנו מקבלים טילים ואני רואה את התמרות עשן בדרך דרומה, זה הנושא הזה של היצירתיות, שאני צריך למצוא את היצירתיות בי ובאנשים שלי, כי כולנו מוכי הפתעה, מהגנרלים הכי גדולים בצה"ל ועד ללוחם בקצה, כולנו מוכים תדהמה, והיצירתיות או הרצון להיות יצירתי זה משהו שיוכל לעזור לי בהמשך. והדבר השלישי שאני זוכר אותו, שאני אומר לעצמי באותם רגעים, בנסיעה הזו, וגם במפגש שלי עם האנשים שלי, זה שאין מקום אחר להיות בו, חוץ מפה. זאת אומרת, המציאות שכביכול נכפתה עלינו, בואו לא נבזבז את האנרגיה בלמה ואיך קרה, אלא אנחנו פה עם האנשים הכי טובים במדינה שקפצו יחד איתי. בסוגריים אני אגיד שבזמנים האלה אני מקבל עשרות טלפונים מלוחמי העבר של היחידה ואומרים לי, אנחנו רוצים להגיע, למרות שהם כבר לא רשומים ברשומות. עשרות, אם לא מאות לוחמי עבר מתקשרים ואומרים לי, לאן צריך להגיע, אנחנו באים. אני פשוט אומר להם, חבר'ה, אין לנו מספיק נשקים ומספיק ציוד. איזה יופי. וזה האירוע הזה שאני גם פונה לאנשים שלי ואומר להם, חבר'ה, אין לי מושג לאן אנחנו הולכים, אבל אין מקום אחר להיות בו, חוץ מהזמן הזה שאנחנו פה ביחד, אין אנשים אחרים להיות איתם חוץ מכם עכשיו. האנשים הכי טובים במדינה, ששמו את הכל בצד, את המשפחה, את הילדים, ומגיעים עכשיו ביחד איתי למרחב ולמימד שאנחנו לא כל כך יודעים לאן זה ייקח אותנו, אבל אם כבר אנחנו כאן, אז בואו נעשה מזה את הכי טוב שאנחנו יכולים. אז מה עשית כמנהיג? אני מדבר על כמנהיג, כמפקד, כמנהיג, בתוך הכאוס הנורא הזה. איך קבעת לעצמך את היעדים הראשונים ובמה התמקדת? איך ערכת את הכוח שלך בצורה שכלתנית, שאתה אומר באמת, לא להסתער סתם, אלא לבוא, לבנות את הכוח ולהגיב בצורה הכי נכונה וגם לשמור על החיילים שלך כמובן. אני חושב אני זוכר את עצמי גם כמפקד צעיר, נוהג באותו נוהג שעכשיו אני אומר, זה קודם כל להיות מחובר לעצמך ומחובר לאנשים שלך. זה אומר שההיכרות האישית, העמוקה שלי עם האנשים שלי, היא המרכיב הראשון שאני זוכר אותו כאיזשהו מרכיב לכידותי, שגרם לנו אל מול כל הכאוס שמסביב, עדיין להישאר עם איזשהו סנטר מאוד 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 עמוק. ואחד הדברים שאני עושה, כשאנחנו ככה פוגשים את כל האנשים, מתחילים, מה שנקרא, להצטייד בציוד, בנשק, בכל המעטפת הצבאית הזו, אני לוקח את האנשים שלי לשיחה, את המפק"צים, את מפקדי הצוותים, ואני דבר ראשון אומר להם, שהדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, לפני שאנחנו צריכים להתאמן, ברמה הפיזית, הצבאית, אנחנו צריכים
לעשות שיחות לאנשים שלנו, לשמוע מה הם חווים, איך הם עוברים את הרגעים האלה, ולהיות אותנטיים גם איתם. להגיד להם ולדבר את המציאות כמו שהיא באמת. לא, לא לייפות אותה, ולא אה, להראות שאנחנו כביכול חסונים וחסינים כמפקדים, אלא האותנטיות הזאת הבסיסית, ולדבר על דברים מה שנקרא בעולם הצבאי לא כל כך נוהגים לדבר עליהם, להתחבר רגע אה, לפחדים, לדבר רגע אה, על חוסר האיזון, על הכאוס הגדול הזה, מה זה עושה לי, איפה אני נמצא בתוך המרחב הזה עכשיו. וכשאני לוקח את המפקצים שלי ואני מסביר להם שאני לא יודע לאן אנחנו הולכים, אה, ואני מדבר איתם על הסוגיה הזו של פחד, אני מדבר איתם על סוגיה של איך לקחת את המציאות עכשיו ולנתב אותה למקום עוצמתי וחיובי, אה, ואני שומע מהם גם על הכאבים, שומע מהם על כאבים, על פחדים, והשיתוף הזה, הפורקן הזה, נקרא לזה הפשוט, במלוא מובן המילה, הפשוט, בלדבר את הדברים כמו שהם, יצר איזשהו מרחב שכשאני מסתכל לאנשים שלי בעיניים, אנחנו מבינים אחד את השני. אז בתוך העולם אתה יצרת רזי מרחב אמון שלך עם החיילים שלך, של החיילים בין עצמם, שהמרחב אמון הזה זה הדבר הכי חשוב, שרוב המפקדים לא יודעים מהו, ואיפה תפס אותך, את הכוח שלך, ההיתקלות הראשונה. איפה ראיתם את האויב בעיניים והתחלתם לפעול, ואיך ההכנה שעשית עזרה לכם בשדה הקרב. אז אני חושב שהאירוע הראשון זה קרה לנו בקיבוץ רעים. אנחנו מגיעים לקיבוץ רעים ובעצם מתחילים אה, לטהר, להוציא את האזרחים מתוך הבתים, להכניס אותם למרחבים ממוגנים, לשמור עליהם, ותוך כדי שאנחנו בסריקות בתוך הבתים, אנחנו שומעים התקלות, שומעים פשוט ירי מהמרחב, לא כל כך מבינים לאן, וזה היו רגעים ראשונים אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בהיתקלות, אני לא מבין איזה כוח נתקע, הכוח שלי או כוח מקביל אליי, אבל אני זוכר באותם רגעים גם את האנשים שלי נמצאים באיזשהו סוג של פוקוס, בסוג של, נקרא לזה מיקוד מאוד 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 גבוה, שאנחנו עכשיו הולכים לשם. זאת אומרת, אני נותן את הכיוון, תופס איתי את אחד המפקצים ואני אומר לו, זה הכיוון, זה התנועה, לשם הולכים, ואנחנו מתחילים תנועה לשם. תוך כדי במקביל בעצם, כוח שמקביל אלינו בעצם היה בהיתקלות, אנחנו מתקרבים אליהם ובעצם יוצרים את המרחב מעטפת, את מרחב ההגנה בתוך האירוע. ואני זוכר שבאותם רגעים, המקום הזה שלי, גם של מפקד, להגיד, לשם הולכים, רק לעשות את התנועה הזאת, ו, ו, ומשם הכל זורם. זאת אומרת, המקום הזה של לבוא ולהגיד, לשם הולכים, להסתכל לאנשים בעיניים ולהתחיל את התנועה הזאת, מייצר פתאום איזושהי תנועה שמאוד ממקדת, מאוד מפקסת, וזה היה באמת הנקודה הראשונה ששם הכוח מקביל שלנו נתקל. אחרי זה כמובן עוד לא מעט אירועים משמעותיים שחווינו, שגם נפצעו לי 5 לוחמים אה, מירי פגז שנורה לעבר אחד הרכבים שלנו, והאירוע באמת הגדול שחווינו של אסון קריסת המבנים, ששם נהרגו 5 לוחמים שלי במבצע שאנחנו פיקדנו עליו. ובכל אחד מהאירועים האלה, אה, אני זוכר, אני זוכר את הנושא של רעות ללא מילים, את החברות, את המקום שאנחנו כאן עושים את מה שאנחנו עושים. יש איזושהי אמונה מאוד מאוד גדולה במה שאנחנו עושים, במה שאנחנו מאמינים בו, ולא צריך יותר מדי כדי לפעול, כי זה מגיע ממקום אמיתי וטהור.
אז היו באמת, אחרי האירוע הזה, היו גם, שוב, כמו שאמרתי, הרבה אירועים לא פשוטים, שהצטרכנו רגע להביא את הכוחות הלאה ולצאת לפעולה. זאת הנקודה, שהכוח שלך רואה חברים עולים השמיימה, וצריכים מצד אחד להתמקד עכשיו, לנתק בכלל את הרגשות כלפי החברים, אי אפשר להתאבל כרגע, אנחנו צריכים ללכת ולנצח. איך מגיבים החבר'ה בשטח? כי אני ראיתי אותם אחרי זה בשיקום, וראיתי איזה כאב וסבל הצטברו בהם, אבל בשטח עצמו, האם החיילים מסתערים קדימה למרות שהם ראו את חבריהם נופלים? התשובה היא כן, קודם כל התשובה היא כן. אני אתם יכול שומעים להגיד, שם בבית? התשובה היא כן. חבר'ה לא התחפרו, לא עשו פריז או, או ברח מה שנקרא, או קפא, אלא הסתערו, פשוט כגוף אחד שיודע לנצח. תתאר את זה, זה דבר מרגש. לא? אה, תראה, האנשים שלי, אנחנו כבר מכירים כמעט 16 שנה. זה צוות אורגני שאני עוד הייתי איתו בסדיר, וגם עם כל הלוחמים שלי. אני חושב שאחד המרכיבים הראשונים זה הנושא הזה, הפנימי, שאתה מכיר את האנשים שלך, ואוהב אותם אהבת אמת ללא תנאי. תמיד אתה אוהב אותם. אתה לא אוהב אותם כשהם על מדים, אתה אוהב אותם גם כשהם על אזרחי. ואתה רוצה לדאוג להם ורוצה לאהוב אותם, והם אוהבים אותך תמיד. והחיבור הזה הוא חיבור אמיתי. אה, ואחד האירועים באמת באסון קריסת המבנים, אחרי שמחבל ירה RPG לעבר הכוח שלנו, בתוך המבנים ששם היה אה, הרבה חומרי חבלה שאנחנו עובדים כדי לפוצץ את אותה שכונה. אה, הבתים מתפוצצים, אנחנו נמצאים 30 מטר מהאירוע, והדבר הראשון שאנחנו עושים זה פשוט רצים לאותה נקודה. לא היה קשה להתבלבל ולראות מה קורה סביבנו כדי להבין שזה אירוע קשה מאוד. והדבר הראשון שאנחנו עושים זה בעצם מרכזים את כל האנשים, ועל אותו גל הריסות אה, אנחנו מסתכלים אחד לשני בעיניים, ומבינים שהתוצאות הן תוצאות קשות, ואחרי כל זה אנחנו אומרים שאנחנו לא יוצאים מפה עד שכולם איתנו. כמה זמן שייקח, יום, יומיים, חודש, אנחנו פה, וראית בעיניים של הלוחמים, בעיניים של האנשים, שזה רגעים שבאמת הם ללא מילים. אה, פעם הייתי מתאר לעצמי בתור ילד שבמלחמה יש הרבה רעש, ככה הרבה המולה מסביב, אבל אני חושב שהרגעים הגדולים של המלחמה, יש בהם בעיקר שקט, ככה אני פוגש את זה, ככה אני פגשתי את המלחמה הזאת. רגעים אמיתיים של חיבור אמיתי של אנשים שבאים לבצע את המשימה מתוך מקום אמיתי, ומתוך לכידות אמיתית ורעות אמיתית, אה, יורדים על הברכיים, עושים יישור קו ומתחילים לאסוף את האנשים שלנו, בלי שקיות, מסביבנו טבעת אש של חיל האוויר, באמת כדי למנוע חטיפה של חלקי גופות, ובמשך 10.5 שעות האנשים, הלוחמים, אוספים ואוספים ואוספים, יורדות דמעות תוך כדי, ו... טוב, אני תומך. ויש הרבה רגעים לא פשוטים, אבל המיקוד במשימה, המיקוד באנשים, המיקוד בחברים, אה, תמיד שאני אוהב לקרוא ספרי צבא, ותמיד יש שם את פרק הרעות, איך הרעות מתבטאת בשדה הקרב. אז אני חושב שהתמונה הזאת של האנשים שקוראים ברך בלי מילים, ופשוט עושים את העבודה בצורה פשוטה ותמימה וטהורה, אה, זה משהו שבעיניי הוא הרמה הגבוהה ביותר של רעות. אה, לקח לנו 10.5 שעות, כמובן שהגיעו כוחות נוספים, כוחות חילוץ והצלה, 669 שסייעו לנו ועזרו לנו, עזרו לכל היחידה, גם לגדוד שאבטח אותנו, שעשה עבודה מעולה באותו אירוע. והרגעים האלה הם רגעים לא פשוטים, גם כמפקד, אבל אני זוכר כשאני רואה את האנשים, אני מבין
מה זה העוצמה של האנשים האלה, מה העוצמה של הלוחמים האלה, של לוחמי המילואים, של האנשים שעזבו את הכל והגיעו להילחם על הבית, הגיעו להחזיר את החטופים, הגיעו כדי אה, למנוע שהאסון הזה יקרה עוד פעם, וממש להציל את המדינה הזאת מהמצב שבו היא הייתה. רזי, שאתה סליחה שאני ממש דומע מהתרגשות. בואו נקפוץ רגע. אתם המשכתם ועשיתם עוד חודשים רבים של מילואים. אני יודע שאתה כבר בטח מעל שנה במילואים. והמשפחה שלך באשדוד, וגם היא חטפה טילים על הראש. שלושה ילדים בבית, ו... ועוד אחד קטן בדרך. ועוד אחד קטן בדרך. בהחלט מרגש. ואתם משתחררים מהמילואים. ואתה יודע שאתה צריך לשקם את הנפש של החיילים שלך, של הלוחמים, שמסרו את נפשם להגנת המדינה, ועכשיו המדינה צריכה לספק להם מזור לנפש, ואין עם מי לדבר בהתחלה, ואתה מתחיל לחפש מקום, תעשה את זה בקיצור, מקומות איפה צריך לעבור עם הלוחמים שלך, לטפל בהם, ו... ומה מצאת למעשה? אני מדריך אותך, ואיך משרד הביטחון מגיב לבקשות שלך. זה מאוד חשוב לי לדעת, כי אני בעצמי, שקיבלתי אצלי, עינות בר מעל 10,000 לוחמים, לא היה עם מי לדבר במשרד הביטחון. אני הייתי הפילנטרופ שמתרים את כל העולם ואשתו כדי לאפשר למטפלים לטפל באמת אלפי אלפי לוחמים, ורק אחרי שנה התחלנו לקבל סיוע למעשה משרד הביטחון. איפה אתה פוגש את כל האירוע הזה? אה, אז כן, אז אחרי התקופה המאוד משמעותית הזאת של הלחימה, אני מבין שהאחריות שלי כמפקד היא לדאוג לאנשים שלי, לא כמשאב, כשאני קורא להם הם באים, אלא לדאוג להם אחרי תקופה מאוד מאוד משמעותית של תקופת לחימה עמוסה ועמוקה וקשה, אני צריך לדאוג להם. צריך לדאוג להם שיוכלו לחזור חזרה לבתים, לנשים, לילדים, לעבודה, וימשיכו לשגשג. וזו אחריות האישית שלי, לא של המדינה ולא של אף אחד. קודם כל שלי, כמי שהביא אותם לנקודה הזאת, אה, ואני באמת, כמו שאמרת, מתחיל לחפש. אנחנו עוברים המון המון, וזה חשוב גם להגיד שהמדינה באמת, והצבא, מנסים באמת לעשות הכל, ואתה מרגיש את העיטוף הזה ואת המעטפת הגדולה שצה"ל מנסה לתת, עם שיחות, עם קב"נים, עם פסיכולוגים, סדנאות נוספות שאנחנו עושים. אה, באמת אחרי כל אחת מהסדנאות האלה, אה, היה עבורנו מאוד מרגש ומאוד טוב, אבל בסוף היום, גם כשאני פוגש את האנשים שלי בארבע עיניים, וגם משיחות אישיות, אני מבין שמה שאני צריך הוא הרבה יותר עמוק מזה. אה, כי האנשים שלי צריכים לפרוק את מה שהם חוו בצורה עמוקה. אה, וכל מה שעשינו היה מאוד מאוד ליד, היה טוב, היה נעים, היה מחבק. באמת, עם אהבה מאוד גדולה של אותם אנשים, אבל אני, כמו שגם אמרתי בהתחלה, אוהב להסתכל למציאות בעיניים, ולהגיד את הדברים כמו שהם, אה, וחיפשתי מקום שבו הם יוכלו לפרוק את מה שהם מרגישים, ויוכלו אה, לחזור חזרה הביתה. ואני יוצא למסע, באמת, לחפש מה יש במדינת ישראל להציע בעולם הזה של טראומה, איך מתמודדים עם הדבר הזה, שהוא הרבה פעמים הוא ללא מילים, אה, ואני מוצא את עצמי משוטט, מסתובב בין מנכ"לים של בתי חולים, בין משרד הביטחון ובין גופים אזרחיים, וזו הייתה הפעם הראשונה שאני זוכר את עצמי גם אומר, חבר'ה, אנחנו צריכים עזרה, אה, ואני אעשה הכל בשביל האנשים שלי. אה, באמת אנחנו מגיעים. אני רוצה למקד את רזי בגלל הזמן,
ואני פשוט רוצה לשתף אתכם שרזי לא ספר בעיניים אף אחד יותר, הוא ספר את האנשים שלו וחיפש את המזור לאנשים שלו וחיפש את זה עד הסוף עמוק עמוק עמוק, ושהוא הגיע, אני לא רוצה להיכנס לזה כי היה לי רעיון עם שאולי ושתיאר במדיקל קר, והפלוגה של רזי באו וקיבלו ממש סדנה של 5 ימים, הם היו הראשונים לקבל, לעבור, שהבית חולים עבר ממצב של טיפול באזרחים לטיפול בלוחמים. סדנה מאוד מאוד עמוקה שאני הייתי בתוכה והבנתי לעומק עד כמה הכאב הוא עמוק. וקיבלו החיילים, גם פתחו את הפצעים, גם הוציאו את כל מה שהיה להם וגם קיבלו כלים וקיבלו הדרכה איך הם עוברים ממצב שהנפש הפגועה נרפאה ואיך הם עוברים לצמיחה אישית, איך הם מקבלים את עצמם באהבה, במחילה, ללא שיפוטיות, ואז הם יכולים לחזור הביתה ולאהוב גם את הילדים ואת האישה בבית ולעבור לצמיחה. ואז רזי, אני ממקד אותך, אני זוכר את התיאור הזה, באת לסמנכ"ל במשרד הביטחון ואמרת לו שאתה רוצה תקציב שכולם יקבלו את הסדנאות העמוקות האלה שעולות 7,000 שקל ל5 ימים, ומה הוא אמר לך? אה, אז באמת התחלנו לעשות את הסדנה, וכשאני חוויתי את הסדנה הזאת, ופה זה המקום גם להגיד לשאולי פז, לבית חולים מדיקל קר, למיכל, לשני ולכל הצוות האדיר הזה, לעמותת אימפה, שבעצם לקחה אותנו בשתי ידיים, ועשתה פה מהלך שהוא בעיניי מהפכני, וישנה באמת את כל נושא הטיפול ומניעה בטראומה במדינת ישראל ובכלל בעולם. אז זה המקום קודם כל להגיד להם המון המון תודה. עם הלב הגדול שלהם, הדבר הזה קרם עור וגידים. וכשהיינו אצל משנה למנכ"ל משרד הביטחון, זה בדיוק היה המצב, באתי ואמרנו לו שבשביעי לאוקטובר אף אחד לא חייב אותנו להגיע. הגענו ממקום אמיתי, כי המדינה הזו חשובה לנו. עזבנו את המשפחות ואת הילדים, כי המשפחה הזו חשובה לנו, כי המדינה הזו חשובה לנו. והיום המצב הוא כזה שאנחנו צריכים להילחם על הנפש, ואין זמן לבירוקרטיות, ואין זמן לדיונים עמוקים. כשאני הגעתי בשביעי לאוקטובר עם האנשים שלי, החייגן חייג אלינו, חייגן המילואים, חייג אלינו 24 שעות אחרי שאנחנו תוך כדי לחימה. אף אחד לא הגיע כי מישהו התקשר אליו. הגענו כי אנחנו מאמינים במה שאנחנו עושים, וגם היום שהסמנכ"ל המלחמה... אמר לך, אני אבדוק אם אני יכול להשיג תקציב, מה אמרת לו? תגיד לי בצורה הכי בוטה בלי פחד. אמרנו לו, ואיתמר גרף, זה באמת גם המקום להגיד לו המון המון תודה, שהוא לקח את זה בשתי ידיים. אמרנו לו, אנחנו עכשיו צריכים את הכסף. הלוחמים צריכים עכשיו את התקציב הזה, כדי באמת לעבור את התוכנית המדהימה הזאת של עמותת אימפה, את הסדנה העמוקה הזאת, כמו שאנחנו חווינו אותה, כמו שהצוות שלי חווה אותה, את השחרור המאוד גדול הזה, שהביא איתו בסוף גם צמיחה מאוד גדולה ושגשוג מאוד גדול אצל האנשים, וזו המשימה שלנו. המשימה הלאומית שלנו זה להביא את התוכנית הזאת של עמותת אימפה לכל לוחם במילואים, לוחם ולוחמת במילואים, ואינשאללה אנחנו גם ניקח את זה לכיוון של תושבי העוטף והאנשים שחוו טראומות גם מסוג אחר של לחימה, להביא את זה לכולם ולהנגיש את זה לכולם, וזה, אני אומר תמיד, זה לא תלוי באף ממשלה, זה תלוי בנו. ואני חושב שאחד הדברים שאני למדתי מהשביעי לאוקטובר, זה באמת כמו השיר של חנן בן ארי, שאני מאוד מתחבר אליו, אין הדבר תלוי אלא בי. אם אנחנו רוצים שינוי, אנחנו רוצים להוביל מהלך כלשהו, זה מתחיל אצלנו, פנימה וגם החוצה במהלכים שנרצה לעשות. אז לצורך זה הקמת יחד עם שאולי ועוד אנשים את העמותה של לוחמים על הנפש. אתה רוצה להגיד משהו? יש לנו עוד פחות מדקה. כן, אז הפורום שלנו נקרא פורום מלחמה על הנפש, הוא בעצם בשיתוף של שאולי ועמותת אימפה, שהפורום הזה הוא בעצם מאגד מאות ואלפי לוחמים במילואים, לוחמות במילואים, שאומרים דבר אחד מאוד פשוט, המלחמה הבאה שלנו היא על הנפש, ואנחנו צריכים פתרון אמיתי, עמוק, לאנשים הכי טובים במדינה, באמת, אם תסתכלו על זה, זה 1% מהאוכלוסייה שמחזיקה פה את כל המרחב הגדול הזה של המדינה הזאת, ולהם מגיע, לא ליד ולא בערך, מגיע להם טיפול עומק, אמיתי, להסתכל לאנשים האלה לא כעל
לובשי מדים, אלא כאל זוג עיניים ולב, ולרפא את האנשים האלה שהם הכי טובים שלנו. אז המון תודה רזי, אני כמנהל אה, בעמותת אינפא, אומר לך שאני אתן את הכל לעניין הזה, ואנחנו נעשה את הכל ביחד ונבוא למקבלי ההחלטות, ולא נבקש מהם, נדרוש מהם אה, לטפל בלוחמים, כי הם הלוחמים גם במלחמה הבאה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להכין אותם ולקיים אותם ולתחזק אותם גם למלחמה הבאה, ושהצעירים יראו שהצבא והאזרחים פה במדינה נלחמים עליהם ודואגים להם ונותנים להם גם מעבר, כדי שיהיו אנשים הרבה יותר טובים, שהחברה שלנו תהיה הרבה יותר טובה. תודה. לגמרי. תודה ליעל על תודה, יעל. המחרוזת הנפלאה הזאת, ושנתנה לנו, לרזי ולי, את ההזדמנות להנגיש לציבור. ורזי, תחשוב על לוחם שאתה רוצה לראיין אותו בשרשרת, שימשיך את ההשראה הזאת ויספר לאנשים בבית שלא מבינים איך עוברים משיקום לצמיחה, איך עובר התהליך הזה, ושיסייעו לנו ולחיילים, לעמותות, לעשות את זה כמו שצריך, כדי שה30,000 לוחמים שמגינים על כל המדינה הזאת, שגם נחזיר להם בעודף, מה שנקרא, באהבה, מהלב. לגמרי. תודה רבה, יעל, תודה רבה, אלי. היה לי מדהים. ומפה לשלוח באמת ברכה גם לכל הלוחמים ולכל הלוחמות, ואינשאללה שכל החטופים יחזרו אלינו. זה משאלת הלב של כולנו. אה, התיקון הוא אצלנו, אנחנו עכשיו, זה אצלנו, תיקון אצל כל אחד בלב ואצל כולם ביחד. לחבר את הלבבות. ממש.